יודע מה זה צבע לבן? זה תזכורת, זה וינקרים שמאלה לכיוון סגולה. הלו, אחי, תתחיל להכין צידה לדרך. אמר לעצמו, תגיד לי, מה, אני מטורף? אני כל היום עובד, אני לא לומד כלום. מתפלל, אשר הוא בא לציון שחרית, מגיע לסוף התפילה, מקפל את התפילים, כבר בלון שבח, אומר אותו בדרך, תפילת הדרך. אמר, לא עוד. נגמר הסרט. ממחר אני הולך לעבוד רק בשעה אחד. אם כל יום הייתי הולך בשבע, באחד אני הולך. אני יושב ללמוד. רבותיי, הלך, מחורת לומד הכנסת, התפלל שחרית עם התפילין, מחליף לרבן אותם, מסיים את התפילה, קורא חוק לישראל, שב למד הלכה, למד גמרא, למד נביאים, למד כתובים, למד חומש ברשי, למד. אשתו, איפה המחבול הזה? מלא קולים, הוא לא מגיע. תורף, מה קרה לו? בא לבית הכנסת והייתה, אמר לה סידורים. יש הרבה סידורים בבית הכנסת, לא? סידורים, סידורים, חומשים, יש הרבה דברים. מחורת, אותו דבר. איפה הייתה? סידורים, מה שלך? סידורים, טוב. מחורת, אני רואה 8, 9, 10, הילד איננו. מה, אני חייבת לראות איפה הוא. ראית את בעלי? בעלי חייב בבית הכנסת. ו? לא יודע, שאני הנחתי, הוא היה שם. היה שם? באיזה שעה? אומר לה, 8 יצאתי, הוא עוד שם. 8? אני הולכת לראות מה קורה. היא הולכת לבית הכנסת, רואה אחד עם תלית על הראש ותפילין, ולומד באיזה נעימות, באיזה מנגינה. אמר אביי, אומרת הגמרא, אומרת לו, אתה יודע מה אומרת אשתך? משוגע! מה אתה עושה פה? אבל השקט בית כנסת, שתקי. בוא, עוצה, בוא! אתה יוצא החוצה, מה את רוצה? מה זה מה את רוצה? אתה יודע מה שעה? אמר לה, מה שעה? אמרת לו, 10. אמר לה, יופי, אני באחד יבוא. מה בין? מה נקונים? אנחנו מפסידים קליינטים. אמרתי, מפסידים קליינטים? אני מפסיד נצח. אני אשאל אותך שאלה, אשתי היקרה. אילו חס ושלום, היום בבוקר, בעלך היה ישן על מיטתו, ובאת להעיר אותו ללכת לתפילה כדי לסיים וללכת לעבודה, היית רואה שהוא רק זז. בעלי, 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 היית רואה, אין בעלי, יש נעלי, הלך, עף, בא מלאך, לקח אותו, כל צעקה, באים בודקים, באו הרופאים וקברו את מותו, אין רוח חיים, שתוק, איך אתה מדבר, חס וחלילה, חס וחלילה, חס וחלילה, אבל אני אשאל אותך, אם המלאך המוות היה לוקח את בעלך, הייתי יכולה להגיד לו, רגע, תבוא אחר כך. יש איזה מחירה היום, תבוא אחרי צהריים. יכולת להגיד לו את זה? אמר לו, לא. אמר לה, תדעי לך, מהיום כתוב בפסוק הדו, זאת התורה אדם כי ימות באוהל. כל יום, ואני מודיע לך מעכשיו, הבעל שלך מת עד אחד. באחד יש תחיית המתים, הוא מגיע לחנות. הבנת? זהו. זאת התורה אדם כי ימות באוהל, אם אתה תבין בן אדם, כל העולם מת, אני עוסק בתורה עכשיו. לא מעניין אותי כלום, הכל